שלוש ועוד 35 דקות. אנחנו רוצים לומר שלום וצהריים טובים. מי נמצא איתנו על הקו? מצליח דוק. עם מי אנחנו מדברים? מצליח הדוק מג'רבה. וואו, אתה מג'רבה עכשיו מדבר כן, איתנו? כן, אני מג'רבה, כן. מצליח. אני מקדר לכם ג'רבה. אני קולית את הרדיו שלכם, רדיו אלביים בג'רבה. רגע. קודם כל, העלית לי חיוך, יש לי מאזין מג'רבה, מטוניס. אתם כהנים במקרה? לא, אני לא כהן, אני אומר לך חדוק, לא, הכהנים לא כהנים. אתה יודע, אומרים בג'רבה, כולם שם כהנים. לא כהנים. טוב, לפני שאנחנו נתחיל לשוחח על מה שאתה רוצה לדבר, שתי שאלות יש לי אליך, מתי אתם אוכלים בג'רבה קוסקוס? קוסקוס, הלילה אנחנו אוכלים קוסקוס אחרי הצום. וואו, איזה יופי. עכשיו תגיד לי, מה קורה שם בג'רבה? תספר לנו קצת על החוויות שם. בג'רבה... עם השלטונות. לא, לא, השלטונות, מה שרואים היום בתוכנית שעושים עכשיו, התמודדות של המשטרה נגד הדתיים בישראל כמו סרטים של נאזים. באמת גועי נפש בו בזרבה יש להם כל כך ליב יהודי, לא שתם יהודי, היו יהודים תבולנים, יהודים ג'רביים, כל כך גם יש להם כל כך אהבת ישראל. אומרים זה משטרה ישראלית, משטרה של גרמניה. מגיע לסורה, גם הערבים... רגע. לא עושים ככה. מסליח. אני רוצה לענות לסרטון, לפרסם את זה. והבעיה הגדולה... כן. לא הבעיה, רק אתם חושבים שחרדים, שש, אגודת ישראל, יהדות התורה, כל המנדטים שיש בכנסת, 60, 70 מנדטים, כולם צריך, כולם יבירו על הסוטרים האלה. לא, נתניהו, כך, ויג'י. מה אתם עושים? אתם לא רואים מה קורה. יל בשנים עשרי, תופשים אותו... כמו שיש לו שקין ביד, הוא ריח מפשוט, אישה בוקר, החרדית עושים לו מסיקים ביד, באיזה מדינה אנו גרים? אפילו תייר לבוא לארץ, נמאס לו לראות בני אדם כאלה, משטרה כאלה, כמו נאזיים, נאזי. מצליח, יש לי שאלה אליך, מצליח שאתה, אתה נמצא עכשיו בג'רבה, ושם מישהו שלא שם מסכה, מה קורה לו? לא עושים לו כלום. בסדר, לא עושים, אנחנו ברוך השם איננו כל כך מחלה, כי הנגיף בו בזר ולאין, כמעט אין. בגלל הקוסקוס. לא בגלל הקוסקוס, אני יודע, אני קוסקוס, אבל בזר ואיננו... מתי אתה עושה עלייה מצליח? מתי אתה עושה עלייה? אני עולה עד שגמירו, סוטרים עלו, תחלפו אותם. תביאו סוטרים יהודים מסודרים, לא תביאו ערבים ונוצרים שיביאו אותם מרוסיה זה. חבל שלא אמרת איזה לחבר הכנסת משה אבוטבול שהיה איתנו כאן על הקו לעשות החלפות. משה אבוטבול, לא בעיה של משה אבוטבול, בעיה של 70 שרים שם בכנסת. נכון. כולם לא רואים מה שקורה. תגיד, אני אשאל אותך שאלה רק ששאלתי אותך. שוב, אתם מתכוונים שם יהודי ג'רבה לעשות עלייה? בוודאי, אין יהודי לא רוצה לעלות לעלייה. אבל רואים דברים כאלה, לא יודע איך, לא המצב שלנו, לא החיים שלנו ככה אנחנו. תספר לנו קצת מבחינת יהדות, מה קורה שם בתי כנסיות, בג'רבה, מה קורה שם? סגרו בתי כנסיות, בתי ספר, תספר לנו. סגרו בימים הראשונים, כמעט בפסח, כמעט אחרי שבועות פתחו את בתי כנסיות. ועכשיו כרגע שאנחנו מדברים בי"ז בתמוז? עכשיו הכל בטוח. הכל פתוח, יש חששות שם בקהילה? יש שם חששות, אנחנו לא יודעים, זה משהו נגיף מן השמיים, זה מחלה מדבקת, לא קוס ברוך הוא רוצה היום לבטל אותה, בדקה הזאת לבטל אותה, לא בעיה. טוב, מצליח, אני רוצה לעשות איתך עסק. אתה מצאת חן בעיניי, שעלית לשידור מג'רבה. אתה, האם אתה עושה? עלייה לארץ, אפילו תבקר בארץ, אני מכין לך, רב מצליח, אם אתה תעלה לארץ, אני מכין לך, אני גם טוניסאי, אני מכין לך צלחת קוסקוס מקורית. בעזרת השם, אנחנו מדברים על אוכל וכולם פה צמים, ועושה לנו עוד יותר תיאבון לאוכל, חבל שלא הייתי עושה פה עכשיו איזה תוכנית מתכונים. לא, אני יכול לחיות קוסקוס כמעט שלושה פעמים בשבוע, שבת, בחול, מהמם,
מזין קוסקוס, לא? וואי, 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 וואי. אני כבר חולם על זה. תגיד לי, מצליח, שאלה לי אליך אחרונה. בימים האלה, שעכשיו הנגיף עכשיו משתולל, גם בכל המדינות, גם בג'רבה, בכל המקומות, אולי פחות, כן? איך מסתדרים שם עם הרצאות ושיעורי תורה? לא בסדר, לא, הכל בטוח, הכל... כן, התנתקה לנו השיחה. רבי ניסים, אולי תנסה לחזור אותו שוב? וואו, איזה כיף לשוחח עם יהודי מג'רבה, מורה ורבותיי, רק לדמיין מה זה, רק להבין את ההשגה הזאת, מה זה שם בת ישראל שם בג'רבה, מה זה בחור ישיבה שם, צנועות בנות ישראל שם, לא שואלה, הוא פה, גם פה צנועות, ברוך השם, השתבר שמו, שם זה עולם אחר לגמרי, שם זה אין באמצע, אני ככה וככה וככה, שם זה אתה עד הסוף עם הקדוש ברוך הוא, עד הסוף! איי, מה רבי ניסים, אתה מסמן לי ככה כשזה? טוב, ננסה בעזרת השם. אתה יודע מה, אם הוא מתקשר כך בין המספר טלפון, זה חשוב לי ליצור איתו קשר. אחר כך אני רוצה בעזרת השם שיעשה עלייה או שיעלה פה לארץ לביקור, ובעזרת השם, כמו שהבטחנו, נכין לו צלחת קוסקוס מקורית, כמו שאני יודע לעשות אותה. וחשוב גם לציין למאזינים שלנו שהיום בעזרת השם שאתם פותחים את הצום, אל תשכחו. אבל אל תשכחו לאכול לאט. רבי ניסים, אתה צוחק שם. לאכול לאט, רבי ניסים, לא? מי שאוכל מהר, מוריי ורבותיי, מאזינים יקרים, כאבי בטן. לא להכניס אוכל יותר מדי ככה, מהר, לאט. זה קשה. לא אומר לאכול ממש ממש מהר, אבל כמו שאתם רגילים לאכול כל יום, תאכלו יותר לאט. למה? שיכנס לכם למערכת העיכול. אומר תודה רבה. לצוות ההפקה המדהים הזה, לניסים דורן על הפקה, על הפקה מוזיקאית איציק אזולאי, מוזיקלית אפשר לומר לא בדיוק מוזיקלית, אנחנו נמצאים בימים שאנחנו שומעים שירים ווקלים, ולכן אנחנו רוצים גם לומר תודה רבה למאזיני ערוץ 2000, אותם מאזינים, לחבר הכנסת משה אבוטבול שלה, לחבר הכנסת יעקב מרגי שהייתנו כאן בשידור, ולמאזיני ערוץ 2000. אני רוצה לאחל לכם בהזדמנות זאת גם צום קל, שבת שלום, שבת מבורכת, עם המון בשורות טובות, ישועות ונחמות. בשורות טובות, אתם שם בדרכים, אנא עשו בזהירות.